שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום יש לי הוכחה שיש חייזרים. היה רעש כזה. דינג דונג, לופ, לופ. דינג דונג, זלולופ, זלולופ. דינג דונג, זלולופ, זלולופ, זלולופ. משהו כזה. ואז היה אור מעבב. אור מעבב כזה. ואז ראיתי על הרצפה פתק. יש לי אותו עדיין, הנה, זה הפתק. זו הוכחה שיש חייזרים.